אתם מרגישים לבד בעסק, אתם לא מרגישים שאתם מקדמים את העסק כמו שאתם רוצים, אתם מרגישים שאתם מסתובבים סביב הזנב של עצמכם ולא מצליחים לפרוץ באמת למקום שתכננתם כשפתחתם את העסק שאתם רוצים להגיע אליו, יש לכם מקצוע סופר מצוין, למדתם איזשהו תחום שהוא מאוד מאוד אתם טובים בו, אבל זה עדיין לא עסק. אתם לא מצליחים להיות בשורת הרווח, אתם לא צריכים להרוויח כמו שאתם רוצים, אתם רוצים ומשקיעים בכל מיני מקומות, אבל עדיין אתם מרגישים לבד ולא המקום שאתם רוצים. פה באפנטי מצאנו את הפתרון המדויק. אם כל זה נשמע לכם מוכר, בואו תשאירו איתי בסרטון ותבינו איך הגעתם למקום הנכון ולאנשים הנכונים. אז אני נתי כהן, ואני ייסדתי את אפנטי ב-2018, ואפילו הופעתי עם המיזם שלי בתוכנית הקרשים. אפנטי הוקמה במטרה להביא את הפתרון המדויק לעסקים קטנים ובינוניים וליזמים וסטארט-אפים. בעזרת הקהילה, יזמים ובעלי עסקים במרחב הווירטואלי נפגשים, הם מקווים נפגשים של שיתופי פעולה, דיאלוג מאוד אפקטיבי ופיתוח עסקי כדי שהעסקים שלהם יצליחו. אפנטי זה הקהילה הראשונה בישראל שנותנת לכם מעטפת כוללת כדי שתצליחו, וכל זה מבלי שתצאו מהבית. אוקיי? אז בואו נחשוב, בואו נבין רגע מה אפנטי נותנת. אז דבר ראשון שהיא נותנת זה כניסה חופשית לכל קבוצות האונליין במשך השבוע. המפגשים הם במשך שעה אחת, ואתם יכולים להגיע לכולם בלי הגבלה. אוקיי? הדבר השני שאתם מקבלים זה מקום להיחשף, תכף אני אציג לכם שיתוף מסך, מקום לחשוף ולחשף ולחשוף את העסק שלכם לכמות בלתי מוגבלת של קבוצות. יש לנו היום, כבר היום יש לנו מעל 85 קבוצות בחודש, ככה שיש פה מאות עסקים שאתם יכולים לפגוש, ויש לנו גם כל מיני דברים נוספים מעבר לקהילה של אנשים. אז בואו נראה רגע מה יש לנו כאן. יש לנו ראשית אפליקציה, שבה אתם פוגשים את האנשים, יכולים לראות איזה אנשים נמצאים פה וכו', רגע נעלה את הסרטון שלי למעלה, אתם יכולים לראות איזה אנשים נמצאים פה, אתם יכולים לחפש אותם לפי השמות, או לפי הכישורים שלהם שהם הגדירו בפרופיל שלהם, בין אם זה יזמים, הדרכה, טכנולוגיה, חינוך וכו'. כל אחד יש לו פרופיל עסקי, אם זה הפרופיל שלי, ובפרופיל הזה אתם יכולים לשים סרטונים, פרטים, את כל הכישורים שלכם, ולהגדיר את עצמכם בצורה מצוינת, אוקיי? לאחר מכן יש לנו פה את הקבוצה שלנו של עסקים קריזמטיים, הקבוצה הזאת היא כבר מעל 1,200 איש, אפילו היא קרובה ל-1,300, ושם כל הזמן עולים תכנים, יש לכם בית שבה אתם יכולים, בו אתם יכולים לכתוב את השאלות שלכם, להציג את הדילמות שלכם, יש שם המון אנשים מדהימים שיעזרו לכם ויתמכו ויגיבו לפוסטים שלכם, אתם יכולים לפרסם מאמרים וכו', וזו קהילה מצוינת ועם אווירה מה שנקרא מאוד מאוד עסקית. יש לנו גם קבוצה בלינקדין שנקראת B4B, עסקים למען עסקים, אנשים מעלים שם תוכן, כל הזמן תוכן מאוד ערכי, וככה אתם יכולים לחשף גם לתוכן, וגם לפרסם למשל כל מיני וובינרים שלכם, או דברים שאתם עושים, כולם פה מפרסמים דברים מדהימים, יש לנו גם כן ערוץ אינסטגרם, ששם אתם יכולים גם כן, אנחנו יכולים לתייג אתכם, ועולים לשם היופי של תמונות ומאמרים, יש לנו גם ערוץ יוטיוב, שתכף הוא יעלה, הנה בערוץ יוטיוב, יש עולים המון המון טיפים של אנשים, ורעיונות עסקיים, באפנטי טיווי, שממש זה ערוץ של רעיונות עסקיים, שאתם יכולים אחר כך לקחת אותו מעלים מהיוטיוב שלנו, ולהפיץ את זה ולהשתמש בזה בפרסום לעסק שלכם, וככה בעצם להגדיל את החשיפה, כמו שאתם רואים, צופים בסרטונים שלנו מאות אנשים. יש לנו גם כן, רגע, יש לנו גם, רגע, הנה את זה אני רציתי לראות לכם, יש לנו פינת מומחים, כל שבוע יש לנו פינות מומחים, אלה מומחים שעולים כדי לתת לכם מענה, אתם יכולים לעלות בפינות מומחים ולהציג שאלות ולהציג דילמות שיש לכם, וכל אחד מהמומחים בתחום שלו, למשל, ביום ראשון יש לנו גם את הייעוד העסקי, גם אני מעלה על חדשנות ויזמות, יש לנו בלילה מנטורינג עסקי, אלה שעות תמיד 11, 5 ו-9 וחצי, אתם פשוט עולים לפינת המומחים, שואלים שאלה בתחום של הנהלת חשבונות, פרזנטציה, בלוגים, יחסים, שיווק, מחירות, ליווי, NLP וכו', וככה מקבלים מענה בכל זה בתוך ההשתתפות בקהילה, כחלק מהקהילה, ויש לנו גם כמובן הרצאות העשרה, כל יום רביעי ב-6, יש לנו הרצאות ההשערה שבאים מעולם של יזמות ובאים מעולם של עסקים קטנים, כדי שהעסקים הקטנים יפתחו את הראש מה שנקרא לעולם היזמי, והיזמים יכירו את בעלי העסקים ויוכלו לקחת את השירותים שלהם, לצרוך את השירותים שלהם בקהילה. אז כמו שאמרנו, כל אלה מוגשים לכם כחלק מהקהילה, כמובן יש
מעבר לפינות המומחים ולהרצאות, יש פאנל מומחים שעולה פעם בשבוע, ויש לנו מאסטר מיינד כדי שתעלו עם שאלות ונוכל לעזור לכם, וכל זה כניסה חופשית לכל מה שקורה כאן. כל מי שנכנס אלינו לקהילה מקבל ליווי עסקי אישי שמלווה אותו יועץ עסקי כדי לתת לו פתרונות בעסק שלו, יש ליווי קבוצתי למי שזה מתאים גם וגם וכולי. אז ככה שבפנטי כל העסקים לא מרגישים לבד, הם מרגישים שמפתחים את העסק שלהם ומרגישים שהם מקבלים מה שנקרא מעטפת של 360 מעלות, וזה מאוד מאוד חשוב בעסקים, כי אנחנו לרוב מרגישים לבד, כל הבחירות שלנו, כל החלטות שלנו הם לבד, ואנחנו רוצים שתרגישו, תקבל את המעטפת כדי שלא תרגישו לבד. אנחנו מאוד, החברים פה מאוד תומכים ומאוד מקדמים אחד על השני בכל שלב בעסק, ומשפיעים על הצמיחה העסקית אחד של השני, בין אם זה שיתופי פעולה מדהימים שנוצרים פה ונרקמים פה, בין אם זה בעזרה, פתיחת בוטות, יזמויות חדשות, אנחנו מאוד מדהימים פה יזמויות חדשות, ושקורים כאן באופן קבוע, ועוד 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 דברים. הקהילה היא שונה מכל מה שהכרתם עד היום, זה לא עוד קבוצת נטוורקינג, ואנחנו נותנים פה מעטפת נוספת, הנטוורקינג יצאנו חלק מאוד מאוד, הוא חשוב, הוא קיים, הוא קיים חלק מתוך הקהילה, אבל הקהילה נותנת מעטפת הרבה יותר גדולה, ככה שאתם תחוו כאן אווירה אחרת, אנרגיה עסקית אחרת, גם בקבוצות, וגם מבחינת ההתנהלות פה, יש פה ממש כלכלה קהילתית, יש פה בקרוב גם יקום ממש תוך, במהלך ינואר 2021, יעלה להעביר מיזם שהקמנו אותו המון המון זמן, והוא סוף סוף עולה להעביר, קניון וירטואלי, כל מי שחבר בקהילה, תהיה לו חנות וירטואלית, ששם אנשים יוכלו לצרוך את השירותים שלו, או את המוצרים שלו, זה לא רק מה שנקרא אלי אקספרס, רק למוצרים, נעליים, פלאפונים וכו', זה גם לשירותים. יש לכם כרטיס הטבות למועדון שנותן הטבות, ולהיחשף למועדון הזה של ההטבות, וגם לקבל כרטיס אשראי שמיועד לבעלי עסקים, שנותן לכם ממש המון המון הטבות. יש פה המון המון דברים, ועוד ועוד ועוד, כמו שיצרפו אתם תקבלו עוד ועוד ועוד. כל זה במחיר מצחיק, של בסך הכל 164 שקלים לפני מע"מ בחודש, אוקיי? כל מי שנכנס לפה מקבל גם את הליווי עסקי, גם את המתכת, את כל ההשתתפות בכל הקבוצות, ואת הכרטיס אשראי כמו שאמרתי, ואת קניון הווירטואלי, ואת האפליקציה, ואת כל וכל וכל מה שדיברנו כאן, בסך הכל ב-164 שקלים פלוס מע"מ לחודש, אם זה חצי שנתי או שנתי, יש לכם בדף הנחיתה את כל הפרטים, תצטרפו אלינו עוד היום, ותשפיעו על העסק שלכם כבר מתחילת השבוע הבא, ותתחילו לקדם את העסק שלכם, כי עסק זה לא רק תחום עסקי שאתם יודעים לעשות, עסק צריך לדעת להתנהל כמו עסק, ואנחנו נעזור לכם ללמוד ולעשות את זה, ולעשות את זה בצורה הכי מדויקת והכי טובה. תקראו את מה שנמצא פה בדף נחיתה.